שני תינוקות, שני אימי ושני בנה. תגיד לי, אין לך בושה? אני עושה ריאליטי, בסוף קוראים לך לפרסומת. איזה פרסומת? איקאה קיצ'נס. לא פנו אליי בכלל. ארוני. ארוני! ארוני! לא, לא התקשרו אליי, אפילו לא צינטוק. זה בטח... פוקרוסקי! לא אותי, אולי את... לא, לא פנו אליי. למה לא פנו אליי? שקט על הסט! מי זאת? מעצבנית. לקחו אותך לפרסם את המטבחים של איקאה? את יודעת לבשל. מקושקשת? אוכל של אנשים אמיתיים. איקאה קיצ'נס, מטבחים איכותיים לאנשים אמיתיים. ועוצבים, נוחים ועמידים במיוחד. קאט, קאט, הוצילו את האנשים האלה מהפריים. איקאה.